וברכה לכולם. שלום רב אברום. שלום רב שלום. נו, איך היה חנוכה? שנזכה שהאור של חנוכה כל השנה. הדלוקה. השפיע עלינו. שפע. בעזרת השם, בעזרת משפחות, השם. אני חושב שזה חג שמאוד משפחתי. סתם באמת מחשבה. פרשת ויגש בהמשך הפרשה, יעקב אבינו נפגש עם פרוי, ופרוי שואל אותו, כמה ימי שני חייך? כן. והוא אומר לו, ימי שני חיי מעט ורעים, ולא הגיעו לשנים של אבותיי. אז כבר יודעים, הדברי המפורשים שואלים, מה יעקב אבינו, הוא שאל אותו בן כמה, למה הוא עונה לו ימי שני חיי מעט ורעים? מה הוא נכנס לכל זה? סיפר פעם אורן הרב שטיימן זצ"ל, שבימים האלה היה יורצייט שלו. הוא סיפר שסיפר לו יהודי מכפר סבא, הרב שטיימן היה הושיבה בכפר סבא, סיפר ליהודי מכפר סבא שהכיר את החופץ חיים. באמת מעניין, קיבוץ חפץ חיים זה קבוצה של אנשים שהיו גרים בכפר סבא ונתנו להם שטח והם הקימו אותו. למה הם קראו לזה חפץ חיים? ביום שהם ישבו על המדוכה, ישיבת מועצה הראשונה, איך לקרוא לקיבוץ, הגיע השמוע שהחפץ חיים נפטר. וואי. ועכשיו אני באמת חושב שכנראה גם היה להם קשר אליו, שהנה הוא, יש סיפור מאחד האנשים שהכיר אותו, אז יכול להיות שזה עוד היה אחד מהסיבות שהם קראו לזה חפץ חיים. וואו, בכל אופן, אז סיפר אותו יהודי שהוא נסע עם החופץ חיים ברכבת, והדרכים היו מלאות בצלמים, עד היום יש הרבה מקומות צלמים. עבודה זרה. ודרכם של הגויים, כשהם רואים צלם, אז הם קצת קדים, מורדים קצת את הראש. ומה שקרה שהחופץ חיים נרדם, הוא היה עייף, והוא נרדם. וכדרכם של אנשים שיושנים בנסיעה, אז הראש מתנדנד. והוא פחד שיחשבו שהחופץ חיים מניד ראש כלפי הצלם. חילול השם נוראי. אז הוא הכין איזה בד, שכל פעם שהם עברו ליד צלם, הוא תכן להסתיר את החופץ חיים, שלא יראו שהוא... כן. הוא אומר במשך כל הנסיעה, כל פעם שהם עברו ליד צלם, החופץ חיים יזדקף. וואו. במשך כל הנסיעה, יד השם, שגם מתוך השינה שלו שמרה עליו, שהוא לא ירים אותו, שהוא לא יוריד את הראש בדיוק כשעוברים ליד הצלם. הסביר הרב שטיימן, שזה מה שהיה עם יעקב אבינו, על פי המדרש, שכשאברום אבינו נפגש עם פרוי, אז המשקוף להיכנס לפרוי היה נמוך, כדי שכל אחד צריך להתכופף, ולאט פרוי היה צלם, ואז הוא משתחווים אליו. אבל כשאברום אבינו הגיע, אז הצלם התרומם. אז סליחה, המשקוף התרומם, והוא לא היה צריך להתכופף. אז פרוי חשב שזה אותו אחד שהוא נפגש איתו. אז הוא דאג, למה הוא דאג? כי הוא ראה שכש... יעקב אבינו הגיע, אז התחיל להיות רווחה במצרים. נכון. אז הוא ראה שהוא מאוד מבוגר, אז הוא אמר, אם הוא כזה מבוגר שהוא היה כבר אצל פרוי, הקודם, אז זאת אומרת שלא יהיה הרבה שנים את הרווחה הזאת, אז לכן הוא שאל אותו כמה שנים, בן כמה אתה? אז הוא אמר לו, אני לא אותו אחד, זה הסבא שלי, ויש לי עוד זמן לחיות, אני עוד צעיר, ולא הגיעו מהי למעט אבותיי, יש לי עוד הרבה שנים לחיות. מעניין, יפה. ככה סיפר הרב שטיימן, ככה הסביר הרב שטיימן, באמת יש גם מי סימנין עם הרב, עם השגסריה, שהוא בא להיות רב בעיר מץ בצרפת לפני 230 שנה בערך. Mm-hmm. וכשהוא הגיע להיות שם רב, הוא כבר היה בן 70. אז הוא שמע שמתלחשים שם שהוא בעצם בא לפה כן. לתפוס מקום הבס קוורס. שונה, אז כן. בדרשה הראשונה הוא אמר שמה שאני נראה מבוגר, באמת זה מהצרות שהיו לו במשך החיים, אבל אני מבטיח לכם שאני אהיה פה רב עוד עשרות שנים ו... מעל 20 שנה אחרי זה באמת היה רב שם. וואו. נפטר מעל גיל 90, והוא זכה להיות רב שם הרבה שנים. מדהים, מדהים. סיפור שקרה לפני הרבה שנים, כשאוסטרליה עדיין לא הייתה ידועה למקומות שהיו הולכים לאסוף שם הכסף, אז הרבי הראשון שהגיע לשם זה האדמו"ר מטולדסהרון, זכרונו לברכה, שהוא נסע לשם לאסוף כסף למויזדס, והם עשו דינר גדול, והם היו מאוד מאוד באופוריה, כל המשלחת. הגבוהים. כן, מדי ילך פה מאוד טוב, וזה. וככה במטוס, כולם היו שם בשמחה גדולה. הרבי דווקא, כשהוא שמע שהם ככה, כולם בשמחה, אז דווקא זה ילחיץ אותו, הוא אומר, מי יודע, כולם פה בהרגשה טובה, מי יודע מה יקרה אחר כך. ובאמת ארגנו את הדינר והכל, האירוע התחיל דווקא מאוד יפה, מאוד טוב. זרם האירוע,
שמחה. אבל בסוף הלילה, בעבורם, אם אתה יודע מה שקובע בסוף, זה הצ'קים. אז התחילו שם לספור את הצ'קים, והמצב נהיה בחירה, ובקושי 10% מכל מה שעלה, האירוע בקושי כיסה את עצמו. והציבור שם נכנס לביס למורוש חוירו, לא הלך כל העסק. אז אמרו, בואו נעשה עכשיו עוד דינר קטן, רק לכאילו לכמה שירים. משהו מצומצם יותר, מסיבת תה. יופי, מסיבת תה. קיצור, ארגנו את זה, ושם הרי באמת דיבר מהלב. אמר, יש לי תלמידים, יש לי זה, מה אני צריך לפרנס אותם, הכל. ואחד מהנוכחים שקוראים לו רב נוחום שמו, הדברים מאוד נכנסו לליבו. קם, הביא פנקס צ'קים לרבא, אמר לו, הרבא, תכתוב איזה סכום שאתה רוצה. אבל אני רוצה דבר אחד, ברכה. אני רוצה ברכה מהרבא. כולם היו ככה בשוק, כי רב נוחום לא ידוע, ידעו מסודר כלכלי והכל, אבל לא ידוע בתור אישיר ענק, ענק, ענק. הרבא באמת כתב לא סכום כזה ענק, אלא סכום באמת מה שהוא היה צריך. הרבא ברך אותו שיהיה לו נחת מכל הצאצאים שלו, שיזכה לראות את כל, שיזכה להוביל את כל הילדים שלו לחופה. הברכה הייתה קצת תמועה, מה, זה הברכה שהרבא מברך. היה אדם צעיר. כן, אדם צעיר, לימים, הכל. אבל, טוב, הרבא אומר, כולם מקבלים, וגם, זה לא רק שרב נוחום הזה עזר, מה שהוא נתן, אלא זה פתח את הלב של כולם, וכולם נתנו סכומים הגונים, והיה באמת מאוד מאוד מוצלח. היה נחשן שקפץ. כן, מאוד מאוד מוצלח כל האירוע הגדול. וברוך השם, זה הכניס הרבה כסף למויזס. טוב, הסיפור, איך אומרים, הסיפור הסתיים, כל ממשיך הלאה, שנים ממשיכים הלאה, שנים עוברים, בנוח הוא באמת מחתן את הילדים שלו והכל בסדר. יום אחד פושטים משטרה על הבית שלו, של בנוח הוא, הופכים לו את כל הבית, מחרימים את הכל. בנוח הוא היה עוסק בעסקאות של חוץ, בעסקאות של כספים. ותפסו אותו על הלבנת און מאוד מאוד גדולה. והיה לו משפטים והכל. והוא באמת קיבל 10 שנים בכלא. וואה, שם הרחם. וקיצור, הוא יושב בכלא, נבח. והבן שלו מתארס. הבן שלו מתארס, יש לו מעט חתונה. כל העסקנים, השתדלנים, מנסים לארגן שהרבא, שסליחה, שרב נוחום יבוא לחתונה. ואף אחד לא מצליח, ביטון, קיר ביטון, אף אחד לא מצליח לחדור את זה. הרבא, שבערך את הברכה כבר נפטר לבית עולמו, זה כבר היה הבן שלו, וממש כשהיה קרוב לחתונה, אחד הבנים של הרבא שבערך את הברכה, אז השוור שלו, הוא היה רב באוסטרליה, והוא הגיע לבקר את השוור שלו בדיוק ממש קרוב לזמן של החתונה, ובאו אליו העסקנים, אמרו לו, אבא הבטיח, וזה שהוא הגיע זכה להיות בחתונה של כל הילדים, מה יהיה? הוא אומר, טוב, אבא הבטיח, אבא הבטיח, בעזרת השם, אנחנו נראה ישועות. ברכה תתקיים. ברכה תתקיים, אבל בוא נתפלל, קיצור, כולם התפללו, והכל, שיביא ישועה, ועל פניו לא הצליח כלום, שום דבר לא הצליח. יום החתונה הגיע, רב אברום, אני רואה שאתה בלחץ. יום החתונה הגיע, הגיעה החופה, וניגשים השמחה, הכל, אבל איך אומרים? חסר משהו באוויר. חסר באוויר, איפה אבא? אבא של החתן. טוב, ניגשים, שמים את האפר על פי כמו המנהג על הראש של החתן. מתחיל המנגינה של החופה, ומלווים את הבן לחופה. פתאום צעקות, תעצרו, תעצרו את הכל, תעצרו! ניידות משטרה מגיעים, ומהרכב יוצאים 2 סוהרים, ואחריו רואים את הפנים שכולם מחכים לו. אמנם כחוש, חלש, רואים הרבה סבל. אבל רב נוחום הגיע, מחבק את הבן שלו. ואז פתאום הוא רואה את הבן של הרבי, הוא מחבק אותו ופורץ בבכי. הרבי הבטיח לי שאני אהיה בחופה של כל הילדים שלי. עכשיו אני מבין את הברכה. והוא היה בעיה בחופה, ואחרי זה ליווה את הבן שלו לחזרה לאולם.
סוהרים אומרים לו, נגמר הזמן, צריך לחזור חזרה לכלא, אבל כל החתונה הייתה עם שמחה, אבא זכה להיות בחתונה. עוד לרקוד עם לרקוד. ולהבין גם את גודל הנס, שהוא השתחרר לחתונה. כן, הסקנים של אותו עיר, כיוון שראו כי טוב, אמרו, אחרי כמה זמן היה ימים לא רואים, ורמצו לנסות לשחרר אותו גם, שהם נוראים שיהיה בבית. הם באו למנהל הכלא שם, התחילו לשכנע אותו, כדאי איך שזה, הם נוראים שיהיה חזרה עם המשפחה שלו. תפילה יותר חשובה מהחתונה? כן, אז המנהל אומר לו, פעם אחת השתגענו, פעם שני אנחנו כבר לא משתגעים. ואז הם הבינו את גודל הנס שהיה פה, ששחררו אותו לחתונה של הבן שלו, שזה הכל היה בזכות הברכה של האדמו"ר מתולדות אהרן. אחרי שהזכרתם את הסיפור שלכם, החתונה עם התפילות, אתה מזכיר סיפור, סיפור שקרה לפני יום כיפור, לא האחרון שלפניו. במולדובה, יש הרבה ארגונים שפועלים בקרב כל מיני קהילות יהודיות שכוחות ברחבי העולם. כשאנחנו אומרים קהילות יהודיות, צריך להבין, זה מספיק, יש שם כמה אנשים מבוגרים יהודים, שאין להם כלום, והוא הקהילה. איזה שנה אחת שהייתי באומן, אז לפני ראש שנה, נסענו לכל מיני קברים באזור, אז על הדרך ראינו איזה כפר, שהשם של הכפר צלצל לי, שזה שם מוכר מהסיפורים, מהיהדות, אז אמרתי, אולי נמצא שם איזה בית כברות מעניין. אז נכנסנו שם לכפר, כפר מאוד יפה, עדיין יש שם את את הבארות מים, את הברז בקצוות רחוב. יש נער שחוצה ככה את הכפר, ואנחנו באמת רואים שם איזה בית קברות, והיה שם איזה קבר אחד שלא הכרתי את השם, צילמתי אותו, אחרי זה התברר שזה השוור של רבי יצחוק בנדר, מי שמכיר. בכל אופן, אז ראינו שם מקומיים, אז שאלתי אותם, יש פה יהודים? אז אמרו לי, כן, יש יהודי אחד. אז שאלתי אותו איפה, אותו יהודי אחד נמצא. אז אמרו לי, הוא תמיד, הוא דייג, פישמן. אמרו לי, לך לנהר, תראה אותו, תיסע לאורך הנהר ותראה אותו. טוב, אז באמת נסענו לאורך הנהר וראינו אותו יושב דג דגים, יהודי בני 70-80. אנחנו נגישים אליו, טוב, הוא מיד זיהה יהודים, הוא מאוד שמח. לקח אותנו הביתה שלו, ושאלנו אותו אם הוא צריך משהו, אם חסר לו משהו. אז הוא אמר, לא, יש לי הכל, והוא מיד ניגש לארון, הוא הראה איזה מחזור. מחזור עם תרגום רוסי שהביאו לו לפני כמה שנים, שהיו אצלו יהודים. הוא היהודי של העיירה. בכל אופן, אז יש כל מיני ארגונים שעושים פעילות קודש ומסתובבים במקומות האלה, והעיקר של העבודה שם זה באמת בחודש תשרי, שבאים לחגים, ראש השנה, יום כיפר, סוכות. אז איזה יהודי אחד נשלח לאיזה עיירה שכוחה במולדובה. והוא הגיע לשם כמה ימים לפני ראש השנה, קיבץ שם את היהודים, שמדובר באנשים מבוגרים, חלק מהילדים שלהם, עשה ככה חריש עמוק באותה עיירה, שידעו מראש שיהיה שם, ובאמת ראש השנה עבר עליהם בהתרוממות רוח. הוא גם תכן להיות שם ביום כיפור, אבל את הזמן שבין ראש השנה ליום כיפור, אז הוא אמר, אין לו מה לעשות שם בעיירה, כיוון שסמוך למולדובה, סמוך לאוקראינה, אז הוא תכן לעשות סיבוב. בקברי הצדיקים, לפני יום כיפור. וכך הוא עשה, הוא שכר אותו, ובמשך שבוע הסתובב, ברחבי אוקראינה, ובערב יום כיפור, ביום האחרון הוא עשה את דרכו חזרה, נסיעה של כמה שעות סך הכל, אז מוקדם הבוקר הוא התחיל לנסוע לכיוון המולדובה לעיירה שם, בדרך, אז הוא היה צריך לעבור באיזה מדינה קטנה, שנקרא טרנסניסטריה. תמלתי על זה קודם, רב שולם. ניסטריה. טרנסניסטריה. פשוט זה, בשביל לא לעשות סיבוב ארוך מדי, אז אומרים דרך המדינה שם, זה מדינה מאוד נחשלת, שהיא קשורה לרומניה באיזושהי צורה, בזמן הנאצים. עד היום. בזמן הנאצים, אז רומניה, צ'אושסקו, או מי שזה היה, אולי מזה היה מישהו אחר, שתמך בנאצים, אז כאות מתנה, אז הנאצים שכבשו את כל האזור הזה, את אותו מדינה, טרנסניסטריה, נתנו לרומניה. אבל אחרי זה הרוסים הכירו את זה בתור מדינה בפני עצמה, וזה היום מדינה בפני עצמה, אבל זה גם מדינה נחשלת, הוא מגיע לשם עם האוטו, עובר את הגבול, ואחרי זה הוא צריך לפעם שנייה לעבור את הגבול, פעם ראשונה הוא חוצה את הגבול מאוקראינה למדינה הזאת, ואחרי זה הוא צריך לחצות משם למולדובה.
הוא בא לחצות את הגבול, וכבר אין עוד הרבה שעות נסיעה, אבל כבר מתקרב יום כיפר, והפקיד מסתכל בכל המסמכים, בודק אותות שהכל בסדר, ואז הוא לשמחתו מגלה שהשכירות רכב, בעצם זה היה עד אתמול, זה כבר פג תוקף. וואי. נגמר התוקף לסחירות. אם נגמר התוקף לסחירות, אז אין ביטוח. אז הוא נוסע עם רכב בלי ביטוח. אין ביטוח, אתה נוסע בלי ביטוח. יפה. הוא אומר לו, זה עבירה פלילית. אומר לו, אותו פקיד, גם עברת עבירה פלילית שאת צריך להנש עליה. אבל אני מסכים לוותר לך, תיסע אחורה ותחזור לאוקראינה. הוא רואה, אין לו זמן לחזור לאוקראינה, אין לו מה לעשות. נכון. 5 שעות של נסיעה, ו... מה יהיה עם העיירה ששם הוא צריך להיות ביום כיפור? הם אותם אנשים מבוגרים לא נתנו לו לנסוע, פחדו שלא הייתם ביום כיפור, עד שהוא הבטיח להם שהוא יחזר ליום כיפור. ואיפה הולך להיות תקוע? באיזו מדינה שבקושי את השם שלה הוא הצליח, הוא לא ידע להגיד, אנחנו התאמנו פה. מה הוא עושה? הוא מתיישב באוטו, ואז הוא נתופס אומנות אבותיו, הוא לוקח את הספר תהילים, וכמובן שהתפילה והתהילים נאמרים מכל הלב. הוא אומר כמה דקות תהילים, ואז הוא חוזר לפקיד, הוא מרגיש כוחות חזקים ורעננים, הוא פונה לאותו פקיד בטרנסניסטריה, בעברית. הוא אומר לו, תקשיב טוב, אני יהודי, ואני חייב לעבור לצד השני של הגבול, ללכת לעיירה, להיות שם חזן בבית הכנסת שיהודים שמחכים לי. אני מבקש ממך שתחתום לי ותיתן לי לעבור. נו, רב שולם, מה נראה לכם קרה אחרי זה? פקיד מסתכל עליו, מקרב את הראש, אומר לו בעברית רצוצה, גם אני יהודי, הבנתי כל מילה, חותם לו על הדרכון ושולח אותו לדרכו. מה אתה אומר? וואו, מדהים. זה סיפור שסיפר, כמדומני רבי שגוטמן, ששמע מאותו בעל המעשה. וואו, מדהים. זה מה מסל ניסחו שבכל יום עברנו עכשיו את ימי החנוכה, לא יודס ולהלל, זה זמן שישבו עם המשפחה, מספרים סיפורים ניסים, סיפורי הודעה. נכון, נכון. אז גם זה אחד מהסיפורים שסופרו בכמה וכמה בתים. מסופר על הרב של ברנוביץ', רבי ישראל יעקב לובצ'ינסקי, שהוא היה מקדים כל בוקר, מוקדם, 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 והיה מסדר את התנור, את העצים, ואת הכל, שיהיה לכולם חמה בסמדרש, שכולם באו בבוקר, היה להם נעים, חמה בסמדרש, ככה כל בוקר, בוקר הוא היה עושה את זה, ואף אחד לא ידע שהוא עושה את זה. בסייסר. אבל עבודה כנראה של השמש, אבל השמש ברוך השם כנראה ישן טוב, והוא תמיד ככה הקפיד, שאף אחד לא ידע מזה. יום אחד הזה, אחד מהמתפללים ככה הסתקרן, אמר מה, כאילו בוא נבוא מוקדם ונראה ככה איך הוא מכין את זה וזה. קיצור בא, והרב בדיוק היה בתוך התנור, מסדר את הכל. והוא לא ראה שזה הרב, והוא חשב שזה השמש. והוא כמובן, הרב מיד קפא על מקומו שהוא נכנס, הוא לא רצה שיראו אותו. אז הוא נשאר שם ככה בפנים, והוא ככה בא לרב ככה מאחורה, וכזה נתן לו ככה איזה קפה ככה, ואומר לו, נו, כמה זמן אתה בתנור כבר? נו, תסדר את זה כבר. צפחה של עידוד. כן. כתוב הרב מיד קפא, מה אני עושה עכשיו? אם אני מרים את הפרצוף שלי, ואני רואה שזה, הוא יראה מיד שזה הרב, הוא לא ידע את נפשו, הוא רצה למות במקום. מה אני עושה? אז הרב נשאר בתנור, והפנים שלו לעטו, וכולו ככה נשרף, עד שעבר כמה וכמה דקות שהאיש יצא כבר מהמסמדרש, ואז הרב מיד יצא מהתנור, ורץ מיד כאילו הביתה, ולשטוף את עצמו, כולו היה שרוף. העיקר לא לבייש את השני, זה נקרא לעולם מה יעשה אדם, יזרוק את עצמו, ישליך את עצמו לכבשן האש, העיקר לא להלבין פני חברו ברבים. מסופר על הרבה של השח, רבי אשיל. הרבה אשיל, כשהוא בא בברית האירוסין עם איזה בת של איזה נגיד גדול, והוא בא לשבת אויפרוף. לפני החתונה. לפני החתונה. והוא מסתכל בחלון, והוא רואה שם עיסה גדולה, בחצר עיסה גדולה שעשו בשביל החלות, בשביל לבשל את כולם, לחמים והכל. ואז הגיע תרנגול והתחיל לנקר מהעיסה. ויוצאת הבת של של הנגיד. הקלה. קלטולה, כן. הוא רואה אותה תופסת את התרנגול באכזריות, משליחה אותו לרצפה, וככה התרנגול בקושי מצליח לקום ולברוח כל עוד נפשו בו. קלקל את העיסה.
והוא ככה בשוק, מה זה אכזריות כזאת? זה קלתי לעתיד. הוא החליט ברגע זה, אני לא מתחתן איתה. עם כזה, עם אישה עם כזה אכזריות, אני לא מתחתן איתה. אבל מה עושים? אני לא רוצה לבייש אותה. לבייש בת ישראל? כן. הוא אומר, אני אגרום שהיא תזרוק אותי. מה הוא עשה? הלך לה בסמדרש, ערב שבת. וישבו שם כמה אנשים בשביל מלומדים. הוא הלך לבימה, איפה שיש את הקופת צדקה. ולקח שם את הקופת צדקה ועשה כזה רעש, ציק ככה לעצמו, וכדי שאנשים יראו, אבל באמת תוך כמה שניות, מיד התחיל צעקות, גנב, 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 תפסנו מישהו גנב. וקפצו עליו כמה אנשים, תוך שניהם היה בידיים שלהם, ותפסנו איש זר, מי זה? טוב, התחילו לברר מי זה? החתן של הנגיד. והתהום כל העיר. כל העיר מדברת, החתן שלו בא וגונב ככה, וכי השקלים מהבית כנסת, ותוך שעה הוא כבר היה מחוץ לעיירה, בבושת פנים, כולם זרקו אותו, אבל כולו מאושר, מאושר, לא הצלחתי לא לבייש את בת ישראל. זה מה שאנשים צדיקים וקדושים עושים, העיקר לא להלבין פני חברו של השני. לא לבייש. וזה מתקשר לפרשה. נו, עם יעקב אבינו ויוסף. אז הוא לא שואל אותו מה קרה איתו. כן, נכון. באמת בתחילת הפרשה הבאה, פרשת ויחי, שאומרים לו, הנה אביך חולה, קוראים לו, איך הוא לא היה איתו ביחד, איך הוא לא ישבו חברו זה כל יום. כן. אז כתוב בספרים הקדושים ש... אז יוסף לא נפגש איתו לבד אף פעם, כדי שלא ישאל אותו, יוסף לה, איך הגעת למצרים? מפחיד, מפחיד. השבוע זה היורצת רב שולם של רב שלוים האיגר, יום רביעי, י' א' טייבס. כן, הבן של רב עקיבא האיגר. הוא התחתן עם, נפטר לפני משהו כמו 160 שנה בערך, קבור בפוזנן, היום זה באיזה חצר של בית ספר, במלחמת העולם השנייה זה נחרב, ויש בחצר של בית ספר כמה קברים, וכתוב שרב עקיבא האיגר, וכמדומני שגם רב שלמה האיגר, כתוב שבערך פה זה המקום. הוא התחתן, הוא היה בנו חביבו של רב עקיבא האיגר, רב עקיבא האיגר היה לו כמה ילדים, הוא היה בנו חביבו, הוא כותב באחד התשובות שלו בשוט, שהוא היה מאוד חולה, ושהוא קצת התחיל להתאושש, אז הביאו לו איזה מכתב של הבן שלו, והוא שמח איתו וזה שימח אותו מאוד וחזק אותו. בכל אופן, רב שלמה האיגר, הוא התחתן, היה לו משהו מאוד מעניין, הוא היה סוחר גדול, היה עושה עסקים עם אנשי הצבא, עם הארמון שם, אבל היה שקוע בלימוד, היה שב, היה לו ישיבה עם תלמידים, היה שב ולומד. אבל היה לו איזה משהו מאוד פילי. הוא היה שב, היו מגיעים שרים, היה יוצא, חוזר אחרי שעה, שעתיים, שלוש, חוזר בדיוק לנקודה שהוא הפסיק. בלי צורך לחזור עוד פעם על הכל, להיכנס לעניינים. זה ממש היה דבר פלא, זה היה ממש נס מעליך הדבר הזה. אז פעם שאל אותו רב חיים דוידזון, היה דוד של אשתו. היה עשיר גדול רב הירש צימרמן, שהוא היה סבא של אשתו. היה עשיר גדול במושגים של אז, הוא היה נותן לכל נכד שהתחתן מתנה. כסף, הרבה כסף לחתונה, פלוס שס, אז היה משהו יקר המציאות, ומשנייס, וספר תוירה. וואו. אז הוא סיפר לו, שכשלפני שהוא התחתן, אז אבא שלו, רבקי, אז הוא שאל אותו, הדוד הזה, איך יש לך את הדבר הזה? אז הוא סיפר לו שלפני שהוא התחתן, אז אבא שלו, רבקי ויגה, אמר לו, הנה אתה עכשיו יוצא מרשותי, נכנס לבית של עשירים גדולים, והכסף שם יכול להוציא אותך מלימוד, אז אני מברך אותך, שכל פעם שאתה תצא בשביל עסקים, תעזוב את הלימוד ותצא, מיד שתחזור, ישר תוכל להיכנס למקום בלי. וככה היה, וככה היה. כידוע, בנו של רב שלמה האיגר זה רב לייבל האיגר, הוא היה אדמו"ר הראשון מלובלין. רב שלמה האיגר לא אהב כל כך בלשון המעטה שהבן שלו היה חסיד. ויש הרבה סיפורים על זה, אין המקום להאריך. הרבה סיפורים. בכל אופן, רק נזכיר שכשהוא בא לספר לאבא, רב עקיבא האיגר, שהוא נהיה, רב לייבל נהיה חסיד, אז הוא שאל אותו אם הוא ראה אותו נוטל ידיים. אז אמר לו שהוא ראה אותו נוטל ידיים, והוא ראה אותו שהוא מקפיד על כל הפרטים, אז הוא אמר לו, זה בסדר. אבל מסבר שרב עקיבא האיגר בעצמו נסע לרב לייבל לנכד לבקר אותו. הוא הגיע אליו, הוא ראה אותו יושב ולומד, אז הוא אמר לו, אז הוא אמר לו, נו, על מה ידבר איתו? דיבר איתו בלימוד. אז הוא שאל אותו,
כתוב שבארבומינים, אם זה חל בשבת, אז חז"ל ביטלו את המצווה של נטילת ארבומינים בשבת. נכון. שמו יטלטל. יטלטל, 400. 400. שאל אותו רבי עקיבא איגר, לשיטת רבי לזר, טלטול 400 זה רק בקפיצה של 400. אז לרב לזר כזה חשש רחוק שהוא יקפוץ 400 עם 4 מינים. על זה חששו, ועל זה ביטלו מצווה של דאורייתא. ענה לו רב לייבלה, סבא, היהודי כל הלילה מחזיק את הארבומינים. הוא מחכה ליטול אותם. הוא לא יקפוץ בשביל לקיים את המצווה. אנחנו די זה שרבי עקיבא איגר וחזר הביתה בשמחה. חזק, חזק. נסיים עם עוד איזה סיפור מאוד מעניין שקשור בשלום איגר. זה סיפור שסיפר הבן הצעיר של רבי הרב לוין, רבי שמחה לוין. רבי שמחה נפטר לפני כמה שנים בודדות. הוא סיפר שאבא שלו, רבי הרב לוין, היה הולך לבקר את רבי סרזון מלצר, ששיבה. אחד הביקורים הוא בא אליו בליל שבת ואמר לו שיש בבניין שלו אישה מאוד מבוגרת, בת 116. רבי הרב לוין אמר שלפי אנשים שהכירה וזכרה, היא בת 116. ונהיה חושך, המנורה, הפתיליה שלה עם הנפט נפלה, קבתה, ויש חושך, ובמצב שלה זה היא מאוד מפחדת. אולי זה סכון לספרושס, אם מותר להדליק, אומר שאני אקח את שלי מהבית שלי וישים אצלה. אז רבי סרזון מלצר אמר כן, שבמצב שלה זה בכוח נפש, הוא תיאר לו כנראה שם את הפרטים, ורבי לוין שמע ומיד הלך. טוב, הוא הולך, הוא מגיע, הוא רואה שהחתן שלו, שכבר היה תמיד חכם גדול בפני עצמו, כבר עשה את זה, וכבר העביר את המנורה שלו. ואז מגיע אחד מבאי ביתו של רבי סרזון מלצר. שאלו אותו, מה קרה? אז הוא אמר להם שרבי סזלמן, כמה דקות אחרי שרבי לוין יצא, אז אמר שהוא שלח אותו לחטא, אמר לאותו גבאי שלו, לחטא ותעשה את זה, כי הוא חשש שרבי לוין יבוא הביתה, הוא לא ירצה בעצמו לעשות את זה. אז הוא יעיר את הילד שלו, ילד בן 10, אולי זה היה אותו רב שמחה שסיפר את זה. הוא יעיר אותו, כדי שזה יהיה קוטון שיעשה. הוא אומר, והילד זה היה בחורף, יכול להצטנן, בקור הירושלמי, ומתוך קורי שינה הוא לא ישים לב, הוא יכול ליפול גם, אז לכן הוא שלח אותי שאני אעשה את זה, שמישהו גדול יעשה את זה ומהר. והוא מספר שאותו אישה מבוגרת באמת נפטרה מיד כמה ימים אחרי זה, ומי היא הייתה? היא הייתה האומנת, המטפלת בשפה של ימינו, של הילדים של רב שלמה איגר. והיא טיפלה בהם כל כך במסירות, שרב שלמה איגר ברך אותה, שהיא תזכה לארכות ימים. הוא מספר שעד כמה ימים לפני שהיא נפטרה, כנראה שהספור הזה היה ממש לפני הפטרה שלה, עד כמה ימים לפני הפטרה, היא הייתה צלולה ובריאה, הייתה הולכת על שתי רגליה, ועושה את כל מה שהיא צריכה לעצמה. זכתה לארכות ימים, ונפטרה בגיל 116, ככה כתבו, ככה רבי לוין אמר לכתוב על הצבא, על המצבה שלה, שזה היה הגיל שנפטרה. ברכה של רב שלמה איגר. מדהים, מדהים. זכותו תגל עלינו ועל כל ישראל. שר כוח, רב אברהם, רוממת אותנו. שר כוח. באמת באלון, על איקרא שבס הנפלא, אז שם גם אפשר לראות צילום מכתב יד של רב שלמה איגר, שמספר את הסיפורים שסיפרנו ועוד כמה דברים. שיהיה בהצלחה לכולם, גיד שבס. שבס, שר כוח.